הכניסה. אחת הפרשיות הכואבות ביותר בעם ישראל. לפני מתן תורה, לפני שעם ישראל את התורה יקבלו כאן, והנה החטא הגדול, שעם ישראל חטאו בחטא העגל. קצת חכמינו ניסו לבאר את הדברים האלה, איך ייתכן בדרגה כל כך גבוהה, כל כך עצומה היו עם ישראל, אמרו נעשה ונשמע. שנבין טוב, מאז בריאת העולם, אדם הראשון שהוא חטא ופגם, השם ברא אותו שישאר חי לנצח. השם לא ברא אדם שעם הזמן ימות. השם ברא את הבריאה כולה לנצח, גם את האדם, נזר הבריאה. הוא פגם. נזרק זה עליו, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. האדם פגם. בשעת מתן תורה שמעו נעשה ונשמע, הפסוק אומר, אני אמרתי אלוהים אתם ובני העליון כולכם. זאת אומרת, עם ישראל קיבלו מצב להיות כאדם הראשון לפני החטא. דרגה עצומה. אמרו נעשה ונשמע, הם תקנו את הבריאה. זאת אומרת, יהיו למצב שישארו חיים לעולם. יש פסוק, לומדים אותו. חרות על הלוחות, לא רק חריטה, אלא חירות מלאך המוות. חירות נגמר. משה יורד מהשמיים, עולה 40 יום. 40 יום עולה לשמיים כדי להביא תורה מושלמת. למה 40 יום? לא פחות. תורה פשוטה. כל יצירה, יצירת הבלד, בלד נוצר, כמה ימים לוקח לו? 40 יום. המילה בלד, בב, למד את זה 40 בדיוק. אישה מעוברת לראות אם זה בן או בת, זה היצירה. לכן המילה אם, כותבים מה זה המילה אם? א' מם, אחרי 40 יום היא אם. זה המילה אם, המקור שלה. אומר החיים הקדוש, עוד טיפה יותר מכך. 40 יום? כנגד מה? התורה שלנו יש לה, נקראת פרדס. יש בו הכל. פשט זה פי, רמז, דרוש וסוד. ולכל חלק צריכים 10 ימים, זה 10 ספירות. אז 40 יום, כל חלק בתורה מהפרדס, 40 יום. אז משה יורד לעולם הזה להביא את כל השלמות. והנה עם ישראל מחכים בזמן קצת. לפי החשבון שהם חשבו, טעו בכמה שעות, משה לא מגיע. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. משה לא מגיע. ומה קרה? בואו נראה איך התורה הקדושה מנסה להאיר את העיניים שלנו לדורי דורות, לנצח נצחים. מה עושה השטן? כמו חכמנו בא השטן, אמר לעם ישראל, אתם מחכים למשה? הוא לא הגיע. תשכחו ממנו. משה רבנו עלה ולא יחזור. מה קרה? הוא מת. מת? איך הוא מת? אז קודם כל, ערבב את העולם. מה זה ערבב? עשה ברקים, רעמים, איזה חושך. העולם כולו נהיה מעורבב. מזג אוויר סוער באמצע הקיץ. הכל משתנה. והוא אמר להם, תסתכלו, תראו, שמשה רבנו, אתם רואים, מיטה בשמיים, מלאכים מלווים אותה ובוכים, אומרים כל מיני פסוקי תהילים של המתים. איך אמרו פסוק?
כי זה האיש משה, לא ידענו מה היה לו. מה זה האיש משה? זה, הצביעו באצבע, הנה, משה רבנו מת. ראו בעיניים שמשה מת. נבהלו, פה היה בגלל מצב כזה כבר של בלבול הדעת, והאדם שמתבלבל כבר לא שולט בעצמו, ואז בוא נעשה תחליף. אומר הרמב"ן, סתם שנבין, זה לא דור פשוט. למה רצו עגל מזהב? אמרו, בן אדם הוא זמני. אדם הוא חי ולא ימות. בוא נעשה דבר נצח. זהב זה חומר, זה מתכת, שלא אף פעם אין לזה כליון. גמרנו. נעשה עגל מזהב, שדרכו השכינה תשפיע עלינו, זה הכל. לא כפור בבורא חצר, לא כפור. רצו דבר יציב, זה הכל. רבותיי. השטן לא עושה דברים מה שהוא רוצה לעשות. כנראה מהשמיים גם הסכימו איתו שיעשה את זה. הסכימו איתו. השטן, לערבב את העולם, להראות, זה לא, הוא לא בעל הבית. הוא לא בעל הבית על מה שהוא עושה. אז איך הקדוש ברוך הוא הסכים שעם ישראל, לפני שמשה יורד, פה נעשה להם פה ניסיון. והוא הכי קשה שיש, הכי חמור שיש, להראות שמשה לא נמצא. אמה, למה, ואיך? ואז הם לא יחזיקו מעמד. רבותיי, היום יש מושג, ככה יש איזה רווחת, שמועה, שיש אדם שמחזיק תיק ביד שלו. סודי ביותר שיש. אדם, מספר אחד קוראים לו. בתיק הזה, הוא מגיע למצב של ירד צורך, הוא לוחץ על קוד סודי, והעולם שלנו כאן מקבל צורה אחרת. זה המזוודה שמחזיק אותה נשיא ארצות הברית. משהו סודי ביותר שיש. מחובר לכל מיני מקומות, ראשי נפץ גרעיני, איך נקרא לזה? האם אפשר למסור לאדם שנתון למצבי רוח מזוודה שיש פה סכנה לעולם? לא מוסרים לכל אחד ואחד. בודקים אותו, אם הוא נאמן. התורה שלנו, זה לא... כתוב שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה ובראת העולם. הסתכל באורייתא וברא עלמא. מי שמחזיק תורה ביד, הוא שולט על הבריאה כולה. הוא שולט. יכול לברוא מה שהוא רוצה. הגמרא מביאה בכמה מקומות, ערב שבת, לא היה להם מה לאכול, היו בורים עגל. לוקחים, צריכים ציור באדמה, ציור כמה שרוצים, איזה, איך הוא נראה. אומרים כמה מילים ויוצא עגל, שוחטים אותו לכבוד שבת קודש. זה פשוט, לא שזה בעיה. רבא ורב זרע כתוב בגמרא מסכת מגילה, בפורים הוא השתכר, וקם ושחט אותו, והחיה אותו בחזרה. דברים פשוטים. אפשר לברוא עולם שלם בכוח התורה, לא נדבר על חכמי הגמרא, שזה תנאים. רב אלפנדר עליו השלום, היה סבא קדישא. היה ענק שבענקים. פעם הוא בא לאיטליה, לביקור באיטליה. היה סוף כסף. במוצאי שבת, שהיה כנס גדול, כמו שם כל היהודים, וגם כל הסטודנטים, כמה התאספו. אמרו לו, כבוד הרב, לפני שבועיים איטליה רעדה. טוב, והוא שומע שמדברים למה היא רעדה, מסבירים לו, כבוד הרב, על פי הטבע יש כל מיני שדות מגנטיים שכנראה מקבלים מזה פעם איזה זעזוע, ויש לפי טבע כל מיני לוחות, סבר סורי, לא משנה. אדמה רעדה, הוא שומע, מדברים שאדמה רועדת. אדם על פי הטבע אמר להם, רבותיי, בואו נפסיק.
פסוק בתהילים, המביט לארץ ותרעד, ייגע בהרים ויעשנו, השם בורא, הוא בעל הבית. כבוד הרב, זה יכול להיות, אבל הטבע פה קובע. אמר להם, טוב, הוא ראה שכבר מדברים על הטבע יותר מדי. תאמרו לי, מתי פעם הבאה לפי הטבע תרעד איטליה? אמרו לו, עוד 200 שנה. עכשיו יש, אדמה היא רגועה, 200 שנה. הרי לכם מבעל הבית. ועמד, הרב פנדריק עליו השלום. אמר, אני גוזר, שעכשיו תרעד איטליה. 5 דקות, המקום רעד, שמאלה וימינה, הוא מסתכל. עד שאמרו לו, די, כבר השם הוא אלוקים, תעצרי. מה זה שהיה? ועוד, התורה היא שולטת על העולם, שנבין טוב, אנחנו עומדים. תולה ארץ על בלי מה? תולה ארץ, הארץ היא עומדת באוויר. מה זה הבלי מה? על כלום. דרשו חכמנו לא על כלום. מה זה הבלימה? על אדם שבולם את פיו בשעת מריבה. בלימה, בולם את פיו בשעת מריבה. כי האדם הוא עיקר הבריאה. על פי טבע אין מקום. איך השמש, כדור כזה ענק, מוציא לבה של אש כל הזמן. מי יכול להסביר את זה? לא הקדוש ברוך הוא. כוח התורה היא לשלוט על הבריאה כולה. יהושע אמר לשמש, תעצרי, שמש בגבעון דום. אמרו לו, השמש, למה אני אעצור? אני אומר את שירה לקדוש ברוך הוא, שנאמר, ממזרח שמש עד מבוא, מזריחה עד השקיעה, ועולל שם השם. אז הוא אמר לה, תעצרי, ואני אגיד שירה, במקומך, במקום השמש. עומד אדם ואומר, אני אגיד שירה, תחליף לכוח השמש. במה? ילמד תורה, התורה נקראת שירה. התורה היא השירה הנצחית. התכלית של הבא נקראת שירה. אז אפשר להביא תורה לאנשים שנתונים למצבים של סכנה, לא שלמות. עושה עם בוחן. מה הבוחן? תראה בעיניים דברים נגד האמונה. תראה דברים, תראה בעיניים נגד. תהיה ברזל. לא תזוז ממה שאמרו לך. אמר משה רבנו, אני ארד אליכם. הוא ירד. תראה אותו ויראו לך אותו, הכל. כשמתנגשת האמונה עם הראייה, פה זה המבחן מטה, איפה אתה נמצא? אם אתה מתקפל, אתה עדיין לא שלם. מי שלא שלם, אי אפשר להביא לו תורה. אי אפשר. כלום. המעלה של חכמי ישראל, כל מה שיראו להם, אם זה פוגע כי הוא זה בתורה, זה כלום. דוגמה קטנה. היה אחד האנשים שגרמו לעם ישראל פגע קשה מאוד. צלקת, קראו לו שבתאי צבי. מי שיודע בהיסטוריה, החליט שהוא משיח. משיח. הוא לא אדם פשוט. האמינו בו. אלפים האמינו אחריו. יודע הכל. פעם בטורקיה, שעושים לו משיברח כל שבת. משיברח. משיח. גמרנו. אנשים מכרו דירות, מה לא עשו? העם נסחף אחריו. פעם בטורקיה, אחד לא קם לכבודו. לא קם, הרגו אותו. מה זה משיח? מי שיודע, ההיסטוריה שלנו היא עקובה מבעיות. בא לתורי זהב, פטס קראו לו. שלח תלמיד שלו, לך תבדוק, תגיד לי מי את, לך לשבועיים שלו, תעקוב אחריו, תאמר לי מי האדם הזה. אז הוא חזר. מה אני אגיד לך? למדן, יודע את השס. למדן גדול. מתפלל. מניח רש, תפילין רע, יש שתי תלמוד. רש ירבנו אותם בקיצור. אפלה ופלא. משיח. תגיד, איך הוא אכל? משהו אחר. איך הוא יושן? מראית לו שהוא יושן על הבטן. מה? על הבטן? זה משיח שקר. כתוב בהלכה שאסור, אסור.
לא בגלל עבירות. לא ישנים על הבטן, וגם לא על הגב. פרקדן. יש הלכות. אם אתה בקי וזה קצת הולך נגד ההלכה, הוא קבע עליו שהוא משיע. בסוף ככה הוא התנצל, התאסלם בקיצורה ידועה בהיסטוריה. שבתאי צבי עשה נזק. להגיד לך, התורה שלנו היא שלמות. אם תלך אחרי, לא יודע, פסוק בתורה, כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום, ועשה אות או מופת, הוא בא אות או מופת, השם נותן לך, בא אות, תדע לך, אל תלך אחריו, השם הוא אלוקים. אני לא יכול להסתכן בבורא יתברך על אנשים שהם לא שלמים. להביא תורה לאש, מי שהולך אחרי, במצבים קשים, נמדד האדם. לא כשהוא נמצא בצרה, טוב לו. תורה רשעים מצליחים. הנה הוא מצליח, זה מצליח. זה נקרא הצלחה? טעות. פסוק בתהילים. בפרוח רשעים כמו עשף. ויציצו כל פועלי אבן. פורחים, לא? הנה הם חלי שבתות חד שלום. בעיות, והם מצליחים. מה ההמשך? להישמד דם עד עד. אדם צריך להבין דבר אחד, כאמונה הבסיסית של עם ישראל היא לנצח נצחים. נביא גמרא. מה אומרת מסכת בבא מציעא דף נ"ט? היה פעם ויכוח בין חכמי ישראל, ויכוח קשה מאוד. זה בספרות התורנית, קוראים לזה שם תנורו של עכנאי ככה. מה היה הסיפור? תראו, אדם מקבל טומאה, צריך טהרה. במקווה יש טהרה גם לאדם, גם לכלים של אדם. כלי שהוא טמא, כלי שהוא טמא, דהיינו, כלי שבשלו בו בשר טרף, גם בשר מהודר תבשל בו, הוא גם טרף. כלי גם חשוב. יש טהרה, יש כלי חרס. כשהוא נטמע, אין לו טהרה, רק אם שוברים אותו. שבירתו טהרתו. הפעם ויכוח בגמרא. כלי חרס, תנור, שנטמע ונשבר, ושוב פעם את השברים הדביקו בחזרה. מה קורה? האם זה נקרא טהור או טמא? אמר רבי אליעזר, הגדול היה, או, גדול העולם היה. אמר טהור, כלי חרס שנשבר, גמרנו, אין לו טומאה, והוא טהור, גם בחזרת השברים חברו בחזרה. עמדו חכמי ישראל נגדו כולם, רבי ישוע היה בראש, ואמר, כלי כזה טמא, לא כמו שאתה אומר טהור. טוב, אבל זה לא היה פשוט, להבין את זה, גדול עולם היה. קם ואמר, שואלה גמרא, אם הלכה כמותי, נשמע טוב, אם אני צודק, חרוב יוכיח. מה זה חרוב? קצת בגמרא, היה בחצר של הישיבה, עץ חרובים, עץ חרובים. שהחרוב יוכיח. כתוב, נעקר חרוב ממקומו, החרוב נעקר, מאמה. יש אומרים, אמרנו דמה. מתי מת? הלך, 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 ועוד פעם ננטע לבד. הנה, החרוב יוכיח. הנה, שלי צודק. כולם מסתכלים. אמרו לו, לא מביאים ראיה מהחרוב. למה הוא נעקר? לא חשבון שלנו, למה? אין כאן שום אסמכתה. טוב, אמר להם, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. מה זה אמת המים? יש שם זורי מים, כמו נהר, ככה מלמעלה למטה. זרימה. חזרו המים לאחוריהם. מלמטה למעלה, פלא גדול. נו, אמר להם, אמרו לו, לא מבין ראיה מנעמת המים. טוב, מה יעשה עליו? ואז הוא כולו קודש, מה? אמר לי, אחר כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. הנה, פה המדרש יוכיח, מי צודק. כתוב בגמרא, איך שהוא אמר את זה, עמדו הכתלים ליפול. רואים פתאום הקורות למעלה, מתחילים לזוז. לנטות, ליפול על כולם. צודק. עמד רבי ישוע על רגליו, ואמר להם,
מה אתם מתערבים ביניכם? יש פה תלמידי חכמים. מה אתם מתערבים? כתוב בגמרא, לא נפלו מפני כבודו של רבי יהושע. לא נתיישרו מפני רבי אלעזר. ועדיין מתין ועומדים. וכולם נגדו. עמד ואמר, אם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו. זה כבר משהו חדש. מן השמיים. מן השמיים. מה זה מן השמיים? בדית של מעלה תוכיח. כולם רועדים. מה יקרה עכשיו? יצתה בת קול ואמרה להם, מה לכם אצל רבי אלעזר, שהלכה כמותו בכל מקום? זה לא איזה טיפ בפינה שאפשר להגיד, איזה קול הסוואה. מן השמיים. כולם רעדו. עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, ריבונו של עולם, כתבת בתורה לא בשמיים היא. התורה היא בארץ פה. כתוב בתורה, אחרי רבים להטות. גם בת קול לא תעזור. אנחנו מבטלים את בת קול משמיים. כתוב בתורה. אחרי רבים להטות, הוא יחיד. נידו אותו, רבי אלעזר. כתוב בגמרא, פגש רבי נתן את אליהו הנביא. זה פלא, זה לשון חז"ל, אתם פוגשים. אמר לו, תגיד לי, היה ברעש גדול. לא שמענו אפילו לקרוא בתרול. מה עשה הקדוש ברוך הוא באותה שעה? מה עשה בורא העולם? אמר לו, כחייך, כחייך, חייך. ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. מה זה ניצחוני? הם נצח, הם שלמים כל הזמן. חייך, הנה, זה התורה. יש כאן דוגמה להראות. יש כאן, אתה רואה בת קול משמיים, אבל אם זה נוגע את התורה, לא יעזור לו. זה לא בת קול. לא נותנים תורה למצב, אני נכנס לבעיה, רואה נגד, התורה היא נצח. אגב, אומר החידה, למה יש תואר נקרא חכם? יש כבוד הרב, תמיד חכם. מה זה חכם? תואר חכם. ראשי תיבות, מה שאמרנו עכשיו, מה שניסו להוכיח, חטא זה חרוב, יוכיח, כף זה כותל, מם, מם זה מן השמיים ומים יוכיחו. מלה חכם, אתה תשלם בכל. זה, החכם אמר, אה? חכם עובדיה, דוגמה, חכם, מה זה חכם? חכם חוכמה, מה זה חוכמה? חטא זה החרוב יוכיח, כותל תוכיח זה הכף, והמם זה מן השמיים או המים. ואם תשאר היציב, כשאדם יודע שהשם הוא העיקר, לא מתבלבל, אז איך אפשר להביא תורה לעם ישראל, לא ננסה אותם? שאול, בבקשה נראה. וזה לא עמדו בזה. כתוב משה רבנו ירד, שיבר את הלוחות. רבותיי, כל גדולי המפרשים עומדים בזה, למה? את הלוחות הוא שבר, הלוחות הראשונות בכל אופן, כן? אני חושב תשובה קטנה ונשים לב טוב. משה אומר, רגע אחד, רגע, רגע אחד. טוב, לא באתי אני. אבל מה עם התורה? לא יכאב לך מה התורה? הלו, מה המטרה הייתה? להביא תורה לעם ישראל. כלום, שום מילה אני שומע. איפה, כי זה משה האיש, איפה התורה עצמה? לא דיברתם כלום עליה. פה הבעיה מתחילה. משה הרגיש שהתורה הייתה באיזה פינה מוזנחת. כמו השטחן, מגיע השטחן, והוא התאחר בדרך. אם החתן יקבלו לו על הכלה, איפה הכלה נמצאת? השטחן זה רק בינתיים זמני, איפה הכלה נמצאת? לא שואל מה קרה לכלה. תאונה דרכים לשטחן. מה עם הכלה? נתקעה בדרך. סימן שבכלל לא בראש שלך הכלה. זה המשה בנו. אתם לתורה לא דיברתם? שיבר את הלוחות. כדי להראות להם שהתורה זה העיקר. מאוד מעניין, שיבר את הלוחות כתוב, אמר לקדוש ברוך הוא, אשר שיברת, מה זה אשר שיברת? יישר כוחך ששיברת. יופי, טוב ששיברת. למה? על מה טוב? טוב שיברת. התורה מסתיימת לנו, תורה. יד החזקה, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. מה זה? יד החזקה, מה זה? יד החזקה, אומר רש"י,
ששיבר את הלוחות. תראה, סיום התורה שלנו, נכון החזקה, שעשה משה רבנו לכל ישראל, זה סוף התורה, שמה? שיבר את הלוחות. רגע, זה אתה מסיים את התורה? זה מיוחד שמשה שיבר את הלוחות? תגיד, משה בתורה, איש האלוקים, לא חסר תוארים יותר חיוביים. סיום התורה, שמשה את הלוחות שבר, למה? אומר הגאון מווילנה, אנחנו אומרים בתפילה מאוד מעניין, בתפילה אנחנו אומרים, בבוקר, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקינו. חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. אומר הגאון מווילנה, מה זה אהבת עולם? חוד הראשונות זה אהבת עולם. חוד הראשונות, טוב. חשם. חמלה גדולה, מה זה חמלה? פגמנו וסלחת לנו. זה חמלה. חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. מה זה חמלה גדולה ויתרה? חוד השניות הן יותר חשובות מהראשונות. חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. חוד השניות עדיף מהראשונות. למה? למה עדיף? למה עדיף? הרי הראשונות היו כולו משמיים, מבורא עולם. את הראשונות, מעשה אלוקים, הכל היה. מה חוד השניות פתאום עדיף? על מה? רבותיי, אמרו חכמנו, לחוד הראשונות, הראשונות, היו לומדים תורה ולא שוכחים. לומדים פעם אחד מספיק, אין שכחה. לחוד הראשונות. לחוד השניות, לומדים ושוכחים. מה השכחה עושה? השכחה, שכחת, תחזור עוד פעם, ותחזור עוד פעם. תתחיל לעמול על התורה, לעמול. כשאתה עמל, אתה מתחבר. אתה לומד ולא שוכח, אז זה בקלות. למדת, פעם אחת נגמר. לומדים פעם אחת נגמר. שלוחות הראשונות, עם כל המעלה שלהם, לא התחברו לתורה. לא היה מושג העמל. לוחות השניות, שברו אותם. על ידי השבירה. קם תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, ויכוחים ושוכחים. כל התורה נבנתה מהשכחה. אגב, סתם, איפה התחברה התורה שלנו כולה, כל התלמוד? בבבל. בגלות. בגלות, שם התלמוד בבלי, תחבר. למה להגיד לך יהודי? הפוך, העמל של התורה זה אותך בונה. אדם חי עם אישה ביחד, כן? אם אין ביניהם אחד משקיע בשני, אז זה כל נהיה מין חיים ביחד אבל שתי עולמות. תשקיע, תיתן, תתחבר, תעמול. הגמרא אומרת אדם, שעד הראשון דבר זה בקרוב, כתוב שיקומו תת המתים. יקומו. יבוא משיח, אנחנו מוכרים הרי, ברוך אתה השם מחיי המתים. לא מוכרים לבטלה. מאמינים, עונה שלמה. ברוך אתה השם מחיי המתים. זה לא בכלל לבטלה. מאמינים ב-100%. הגמרא דנה, איך יקומו? איך? איך יקומו? איך? יש בגמרא בהרחבה. איך יגיעו חוץ מהאנשים, חוץ לארץ לארץ, אבל איך יקומו, איך? יש פסוק. כתוב פסוק, כי טל אורות תליך, וארץ רפאים תפיל. ארץ רפאים, מי שנמצא ברצפה, הוא יקום. איך יקום? טל אורות תליך. אומרת הגמרא, מה זה טל אורות? מה זה טל אורות? טל זה אור, טל זה טל, לא? זה הרי משהו שנוזל. מה זה טל אורות? את הגמרא, אדם שיש לו טל של תורה, טל תורה מחייהו. מה זה טל של תורה? הוא יושב ולומד, וקשה לו. ובקיץ, ואין מזגן, או שקשה לו. והוא מתאמץ הלאה, והוא מזיע בלימוד תורה שלו. מזיע, זה נקרא טל של אורות. טל של תורה זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לוקח את הזיעה הזאת, כך כתוב. הטיפות האלה, את העגלי טל האלה, לוקח אותם, בורא עולם בעצמו לוקח, אוסף את זה, עם בקבוק קטן, שם כתוב, שמואל, דוד, משה, מה הטל הזה? כשהגיע המשיח, מוצאים כמה טיפות מהטל הזה, על המצבה והוא קם לתחייה. כי טל אורות תליך. למה הדבר הזה הוא נותן לנו חיות? גם זיעה בתורה זה נצח. גם להזיע בתורה זה נצח, גם זיעה לשלמות, עמל התורה. מה זה עמל? לא מתייאש, לומד פעם ופעמיים. רבי עקיבא גיל 40 שנה, למד תורה, לא נשבר, התחיל והגיע לכל. לחוד השניות, נכון נשברו? כי נפלתי קמתי, הפוך אדרבה.
אדם אסור לו אף פעם לראות אחורה, להישאר, היה לי פעם עבר רחוק. תשכח מהאתמול, תראה את היום, תתעורר, תתחזק. הכתב סופר, היה בנו שחתם סופר עליו השלום, מגדולי הונגריה, גדול עולם, גדול עולם היה. פעם בא אליו, תלמיד שלו בלילה, כבוד הרב אומר לו, מה, תן לבכות, יש לי בן 11, הולך למות. מהבוקר הוא משלשל, הרופאים מותקים אותו, קריסת מערכות נקרא לזה. הרב, הרופאים טוענים שעות ספורות. כוח התורה, תציל אותו. הרב מסתכל, כתב סופר עליו השלום. מה השם שלו כך וכך? טוב, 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 טוב. תשמע, תשמע, יש לי צעיף, רוצים לצעיף מהצוואר שלו, קח את זה, שים את זה עליו, על הבן שלך, זה אחד. דבר שני, אני מבקש ממך, אמר לו, בבוקר לפני התפילה, תביא את זה בחזרה על הצעיף שלי. הצעיף של הרב, רץ לבית שלו. מה, מה ראה שמה? כולם האמא והסבתא והרופאים, בוכים, ילד קורש, לא מגיב. עיניים עצומות, הכל יבש מסביב, סימנים של קשיסה. אז הם מצאו בחוץ כולכם, נכנס, שם את הצעיף על הבן שלו, מסתכל, צעיף של הרב. פרס עליו, לאט לאט, כן? ליטף אותו, ליטף אותו. הבן מתחיל להגיב, תוך רבע שעה, להזיע, פוקח עין שמאל, עין ימין, אבא מדבר, מזהה אותו, זה לא רק לחזר לעצמו. רוצה כוס מים, בקיצור, נכנסו כולם, הבן תוך שעה וחצי, שעתיים, חזר לעצמו, יושב על המיטה. נס, אחד המתים. ברוך השם. עוד בוקר הוא רץ לרב בחזרה, נחזיר צעיף. נו, מה קרה? כבוד הרב, חיבק אותו. הצלת אותו. ראו כולם, מת חי. ברוך השם. טוב, ברוך השם. כבוד הרב, שאלה אליך, אמר לו, כן, מה השאלה? תגיד לי, צעיף מרפא? איך הצעיף של הרב ריפא אותו? לא ריפא, יחיה אותו, לא ריפא אותו. התרופות לא עזרו, רופאים הרימו ידיים. זה שאלה אחת. שאלה מספר שתיים, כבוד הרב, אני אגיד לך אחר כך אמר לו השאלה השנייה. טוב, מה התשובה? אני אגיד לך את האמת. צעיף לא מרפא. צעיף מרפא מה? קונים אותו בשוק. צעיף מרפא, ראית? אלא מאי. צעיף מיוחד. צעיף שלי, אני יושב, מעוטף בו. קר לי. ואני לומד, ואני לומד תורה, ואני מזיע בצעיף הזה. צעיף שספג תורה. זה לא צעיף. לקח אותו, עושים את זה עליו, לא צעיף. כל התורה שספוגה בחומר הזה, בצמר הזה, היא ריפאה אותו. צעיף לא מרפא. התורה שבו מרפאה אותו. טוב, כבוד הרב, טוב, טוב, בסדר. אבל למה רצית צעיף בחזרה לפנות בוקר? אחרי תאמת אמר לו, אין לי צעיף אחר, פשוט קר לי, אני צריך צעיף להתחסות. הוא שואל על הבריאה כולה, צעיף שלו. הוא שואל על כל הבריאה כולה. כוח התורה של טל של תורה מחיו. זה עמל התורה. אם תלמד, בלי עמל, מה יצא? כתוב בהלכה, תמיד חכם שמגיע, תמיד חכם שנכנס, אפילו צעיר, תקום בפניו, תקום בפניו, תקום. למה נשקים את היד שלו פה? למה? למה? מה עושה? נשקים את היד, למה? שהתורה כותבת תורה. כותבים בידיים תורה, אז זה מתקדש, זה הטעם. כתוב, בא רב, תקום בפניו, גם אשתו של רב, אשתו של הרב, על פי הלכה, אם היא באה, צריך לקום בפניה. שון הגמרא, יש את חבר כחבר. למה קמים? יש לו תורה, הוא מנה תורה, הוא לא, הוא מסלם אדם. רבי עקיבא היה נמוך, חפץ חיים היה נמוך גם כן, לא גם של הגובה שלו, פה זה לא איך נראה הגוף. חפץ חיים היה נמוך, זה לא עולם היה, קמים. תורה שבו, רבותה אישה בהיריון, אישה מעוברת, התחילה להביא בן לעולם, הכל מסודר. והיא, לא היא ולא בעלה, תלמיד חכם, תלמידים ולא חכמים. אומרת הגמרא, מה עושה הבן בבטן? שואל הגמרא, שואל, הגמרא דנה. הנשמה של תינוק, מה עושה? טובה מלאך ומלמדו את התורה כולה, אה? כל התורה הוא לומד. אנחנו אומרים תמיד, תורה למדנו. השיבנו לתורתך. בואו נחזור בחזרה למה שלנו פעם. השיבנו, זה אנחנו למדנו פעם. חוזרים בחזרה לתורה שלמדנו. אז כל תינוק, יודע תורה כולה. כתוב בהלכה שאם אישה מעוברת עם תינוק גדול הדור, לא כתוב צריכים לקום בפניה. למה לא? יש לה אפילו עובר, היא מחזיקה גדול הדור, לא? מחזיקה אדם שיודע כל התורה כולה. קבלה ונסתר ונגלה. הם לא קמים. הוא למד בלי עמל. הוא לא עמל.
תורה בלי עמל לא קיימים בפניה, ותורה בלי עמל. לפעמים הקושי זה בונה אותך, בונה אותך. רבי עקיבא, אני אגיד לכם יותר מכך. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חזר בחזרה, שעוד בשמיים, ואם אין, אם אתה לא תמחל להם, מחלם סברה של... תמחק אותי. חלם סברה שכתבת, תמחק אותי, אני לא רוצה. מה זה מחלם סברה? מה זה מחלם? מה זה? תמחק אותי. תמחל, אם לא, יש לי עצה, תמחק אותי. מה זה מחלם? אומר הספורנו, לא תמחק אותי. לא, לא. את הזכויות שלי תעביר להם. אדם לזכויות הוא נקרא מחוק. מחנינה, לא תמחק אותי. את הזכויות שלי תעביר להם. אומר החיים הקדוש, מה זה להעביר להם? מה זה להעביר זכויות? מה זה מעביר זכויות? מה, אני פה מעביר, עובר בשער, אני לועס על כפתור? מה זה להעביר להם? הוא כותב, אמר משה רבנו, כל מה שאני גדול, בזכותם. אני לא לבד. עם ישראל. אדם לא יחזן אם אין ציבור, נכון? לא יכול להתגדיש, צריכים ציבור. בגללם אני גדלתי. אז יש להם זכויות בגדות שלי. אז תעביר להם את זה, זה הפשט. תעביר להם, כי יש להם זכויות כל הזמן, עם ישראל חי וקיים. אמרו לו קדוש ברוך הוא למשה רבנו, לא, לא. אותך אני לא אעשה, תשאר שלם. אבל אמר לו מחנינה מספריך. כתוב בגמרא, תלמיד חכם שאומר מילה, גם בחינם מתקיימת, נכון? מתקיימת. אז פה כתוב בתורה שמשה אמר מחנינה. ולא רק זה, אמר לו קדוש ברוך הוא, אכלה אותם כרגע ועשה אותך לגוי גדול. אני אעשה אותך במקומה, מה אתה רוצה? אעשה אותך לגוי גדול. משה לא רצה. טוב, משה נשאר, אבל רבותי, איפה הנקודה הזאת שהשם משה רבנו, אכלה אותם, ועשה אותך לגוי גדול. הרי השם דיבר. איפה זה יתקיים? יש פה סוד. יש לו אסמכת לזה, אבל אגיד לכם פירוש בזה. איפה יתקיים החלק הזה שאמר לקדוש משה רבנו, אני אמחק אותם ועשה אותך לגוי גדול. זה לא סתם שיחה שנאמרה. לא התקיימה, אבל איפה זה מתבצע בפועל? מחנין, איפה זה תעשה? מה אומרת? שמשה רבנו ראה את כל הדורות בעם ישראל. כל הנשמות. ראה את רבי עקיבא. ראה את רבי עקיבא. שיושב מלמד תורה. איזה לימוד תורה. כתוב שעל כל קוץ וקוץ היה דורש תילי תילים של ההלכות. מה זה כל קוץ וקוץ? יש בתורה אותיות, יש גם תגים, נכון? וגם קוצים, זה נקרא תגים. יש א', יש קוץ, כן, למעלה, כן? היה דורש. פעם מישהו אמר, מה זה כל קוץ וקוץ דורש? כל איסורים שקיבל, קוץ זה כואב, לא? על כל קוץ וקוץ. כל מכה שקיבל, הוא לא הרים ידיים, המשיך וזה גידל אותו. על קוץ, טוב. אמר משה רבינו, בו של עולם, כזה נשמה שלך בעולם, כזה נשמה, תן תורה על ידו. תן, שהוא ייתן את התורה. משה אמר, מעניין, פלא גדול, רבי עקיבא. אמר לו, לא, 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 אתה תן תורה. אתה תיתן תורה, אתה תיתן, לא, רבי עקיבא. רואים ברבי עקיבא, שהוא היה כמשה ביותר גם כן. פלא גדול. רבי עקיבא, תלמיד כאילו רבי שמעון בר יוחאי, רשב"י. לפני שרשב"י התלמיד שלו, רבי עקיבא היה לו 24,000 תלמידים. תנאים, כולם קדושי העליון, וכולם מתו. כולם מתו, כתוב בגמרא. למה? בגלל למה מתו כולם? מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. לא עשו כבוד אחד לשני, כולם מתו. כתוב בגמרא, והיה עולם שמם. רבי עקיבא מתו לו כל תלמידיו. לא נקרא מחנינה? לא רבי, זה משה רבנו שחזר ברבי עקיבא, שהוא נשאר בלי כלום כביכול, מאכלה אותם כרגע. רשב"י תלמידו, כתוב בזוהר הקדוש, שנשמת משה רבנו זה ברשב"י, ברבי עקיבא גם כן, יותר מכך. לכן גם מה שהוא אמר משה רבנו, אשר אמר לו, אעשה אותך לגוי גדול, ואכלה אותם, זה יתקיים ברבי עקיבא, בחלק הזה. ובאמת, בספרי הקבלה, זה דבר נורא, כתוב, כל יקר ראתה עינו זה רבי עקיבא, יקר. יקר תפילין שיחור מה שמשה לא ראה. דברים עמוקים מאוד בדברים האלה, זה רובד עמוק, בכל אופן. מה שמשה ביקש מהקדוש ברוך הוא,
שעם ישראל שהוא יציבים בכל מצב. אתה רואה דברים בעיניים שלך? אתה רואה דבר? אל תשבר. ברגע אדם שזה נשבר, הוא נופל. משה לא מגיע. אז לא, לא, לא מגיע, מה קרה? חכו, תמתינו. אדם, רבותיי, לא יעשה שום צעד בחיים שהוא מתבלבל. יצר מחכה לך בפינה. מחכה לך בפינה, שתהיה לחוץ, ותעבור עבירה, ואז יבוא אליך, הנה, תראה מי אתה בכלל. אומר רבנו, הארי, מאוד מעניין, הארי הקדוש, הארי הקדוש. אדם עובר עבירה. לדעת מה קורה בנשמה שלנו. אומר, דע לך, עבירה זה לא פשוט. בסדר, עבר עבירה. מה יותר חמור מהעבירה? מה יותר חמור מהעבירה? שאתה מרגיש מיואש אחרי העבירה. יו, מה אתה שווה? תראה מה נפלת, עצר מחכה לך. שם לך שמן בכביש, שם תחליק ותיפול. לא מחכה לך. לא, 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 עבירה, עזוב. על התאונה, שאתה שרשרת שאתה עשה מהדבר הזה. אתה נופל, איך אמר פעם מישהו אמר? כתוב בסוק. שבע יפול צדיק בקם. שבע יפול צדיק בקם, אבל הוא יקום בחזרה. יקום בחזרה. תקום, אל תשאר למטה. כי נפלתי, קמתי. עם ישראל נפלו, לא קמו. עשו עגל. זה הלוחות על רחנו לנו. ונמשיך על הרבותיי. לכן השם ניסה אותם, אני חושב פשוט מאוד, זה לא השטן החליט מעצמו. קיבל כוח. תראו בעיניים, תבטאו את מה שאתם צריכים. היום האנשים הולכים אחרי כל מיני דברים לא נכונים. כל מיני בעלי דמיונות הולכים אליהם, עומדים בתור גם כן, מכבדים אותם. ואתה נסחף. זה בן תורה, זה יודע תורה, הוא יודע הדמיונות של עצמו. הולכים אליהם. כל מיני בעלי אנשים קטנטנים. קטני המוח זה נקרא. מי שחי עם התורה שלנו, חי עם התורה, תורה היא אמת, תורה מרפא, תורה בונה, תורה עושה הכל. האור שמח, האור שמח. היה רבה של דווינסק, קוראים שמחה כהן עליו השלום. קרא לרמב״ם, משך חוכמה. האור שמח על התורה לרמב״ם. הסיפור הזה מופיע, לא צריכים להסמך את זה, אבל יש ספר נקרא, שהיה פעם מישהו, נקרא איסטר הראל, ראש המוסד, פרופסור הראל. הוא כותב שהייתי ילד בן 5-6, הייתי גם בסיפור הזה. מה הסיפור שהיה? העיירה הייתה, העיירה שהרב שם גר, הייתה על נהר. ראינו השבוע הזה, ששם רוצה, פתאום מוריד גשם, מה? בלי הפסקה? כל בידיים שלו. והנהר זרם, מים, מוציא מים, מוציא מים, מים. כל העיירה הוצפה. הנהר, בלי, אין לו הפסקה. מה זה כמות של מים? כולם הוצפו. אז הנוצרים הלכו לכומר שלהם לראות, אולי שיציל אותם, לראות מה קורה. עשו לחדר שלו, לכומר שיציל אותם מהתיבת נוח. רואים את הכומר, עומד על הארון למעלה. למה? פחד מהמים. מה אתם רוצים? להציל אתכם? אני בעצמי אמצא בעיה. כומר. אמר להם, אתם רוצים? רק הרב יצליח, של יהודים יצליח. ירד לכומר בעצמו. וכל האלה אחריו. ובאים לרב. הרב יושב. מה אתם? רואה את הכומר, הכומר. לבכות, הרב, תציל אותנו, אנחנו פה, כל העיירה הולכת, הכל מוצף. מה קרה? מה קרה? נהר זורם מים. טוב, החליט הרב ככה. יש פה מצב להראות למי האלוקים. אני ארד, סגרת הגמרא שלו. ירד, התפרסם בעיירה, הרב עושה משהו של פלא. כולם הלכו אחרי הרב, איסטר הראל מספר איתי גם עם אלה, ילד. והרב מגיע, ככה מגיע, ליד המקור של המים שזורמים, והוא עומד שם, ואיזה זרימת מים, איזה זרימה, זה לא כמויות. אמר, נהר, נהר, ככה. אני הרב של המקום הזה, של דווינסק. אני גוזר עליך לחזור בחזרה. גוזר עליו, עמד. תוך כמה דקות, קודם כל הרעש נעצר, הגלים נרגעו טיפה, חזרו מאחוריהם, לא, חזר וחזר, חזר, כמו כנרת, הסתכל ככה, חזר וחזרה. רגע אחד, אז צעקו השם האלוקים, השם האלוקים. לדעת דבר אחד, כוח התורה לא צריכה לא מעשים ולא דיבורים, רק לדעת, משוחבר לתורה בצורה נכונה, בכל מצב שיש.
אמר לבורא עולם מילה קטנה, משה, לך רד, כי שחט עמך. מה זה לך רד? מה זה לך רד? פוש הפשוט, תרד למטה, נכון? תרד מגדולתך. רבותיי, המילה רש דלת של רד, זה מבטיח להרבה דברים. אנחנו אומרים, בשמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, נגמר בדלת, באחד. אמר לקדוש ברוך הוא, הם החליפו את האחד ברש, באחר. לך רד, החליפו את האחד ברש, חבשלום, קום אחד, נהיה אחר. זה שורש הדבר, לך לכת. מאיפה זה נובע? איפה נובע הפגם הזה? איפה נוגע הפגם הזה שאדם מחליף את האחד, חד שלום, באות תרש, באחר. אדם הראשון שחטא. חטא פגם. אגב, סתם זה מעניין. מה אליך, האישה אמרה לי, האישה נחש, אישי, אני כל אחד אמר משהו אחר. אמר, איפה אתה, איפה אתה נמצא? אדם הראשון חטא, תפגם באמונה, לא שמע לקדוש ברוך הוא, נענש. הפרטה, הפרטה, שוב, זה חלק אחד, גם אדמה נענשה. קוץ ודרדר, תצמי יחלך. עד היה, אדם מוציא רק פירות טובים. פירות טובים מוציא, לא אתה מוציא דרדרים וקוצים. הרי החטא, קוץ ודרדר. אומר רבינו הרי, למה דרדר? מה זה דרדר? אתה יודע, קוצים, מה זה דרדר? יחלפת, תאות דלת של אחד באות רש. לכן, בגלל זה יש סוג נקרא דרדר. מעניין מאוד, אם ניקח דלת זה ארבע, נוריד מרש זה 200, נוריד דלת מרש, נשאר 196, המילה קוץ, קוף בפצדיק 196, קוץ ודרדר. פגמת באות דלת. פגמת באחד. המקור הוא שם, אנחנו כתוב, מלחמה לשם בעמלק מדור דור. מה זה מדור דור? כל הזמן הדלת והרש הולך יחד, כן? פעל האישה. למה אחת את הדעת? אמרה לו לקדוש ברוך הוא, הנחש היא שיעני. מה זה היא שיעני? אותי עשית. תכף נסביר בצורה פשוטה. אבל למה היא שיעני? שם השם הוא נקרא שם שדי. שאמר לעולמו די. זה שם אחד שדי. שם שני הוא שם אדנות. א' ד' נ' י'. אדון הכל. נוציא את הדלת משדי, נשאר שי. דלת מהדנות שער, תוציא דלת מהדנות שער, אני. אמרתי, שי אני, שי אני. הדלת נפגמה של שדי, ועוד דלת השנייה של שם אדנות נפגמה. לכן כתוב שהמשיח יבוא נקרא משיח בן דוד. למה דוד פעמיים דלת? להשתים את הדלת של הראשון, דלת השני. אז הוא אמר לו, לך רד, שחט עמך. מה זה לך רד? החליפו את האות דלת באות רש. מעניין חודש אדר, מה זה חודש אדר? נקרא אדר, שאז בא ונהפוכו. אדר, א' זה אלוקים, זה אחד על דלת רש, לא? אדר, א', דלת רש. פה התחדש השלימות של הדבר הזה, שהדלת הוא העיקר. אדר, א', אחד על אדר, על הדלת רש. אדר פעמיים, מאוד מעניין, זה כנגד הדלת פעמיים של דוד, של משיח צדקנו, פעמיים כזה. יש פסוק מאוד מעניין על עם ישראל, השם בדד ינחנו. מה זה בדד? בית דלת דלת, פעמיים. אגב, אלה שדורשים בכל מיני פסוקי המקרא, יש לתורה אותיות. מעניין, 5,700. 76, כמו השנה הזאת, זה מופיע בדיוק הפסוק הזה, השם בדד ינחנו. שתי דלתים האלה, כנגד שתי אדר פעמיים, תשע"ו, זה בדיוק מדויק הפסוק הזה לשנה הזאת. זה בדרך אגב, זה לא העניין של, אבל לדעת, הרמז קטן. אדם מחליף את הדלת ברש. למה אתה מחליף? למה אתה מחליף? מה קרה לך? התיקון הוא, תחזור לעצמך. איך פעם מישהו אמר, אבל אני רוצה מבורא עולם משהו, לא נותן לי. אני רוצה, לא נותן לי. מי אמר, זה טוב לך. אני רוצה שהם תן לי דבר הזה. רגע אחד, אם הוא לא נותן לך, יש פה דבר שהוא מבין. למה אתה מתעקש? אמרו פעם,
יש הסעה בבני ברק, לוקחים ילדים לתלמוד תורה. ילד כתוב, מוישה כזה חמוד, בן 9-10, מתחבר לנהג. כל בוקר קם איתו, הנהג מדבר איתו, מאוד כמו, נהיה כמו נכד שלו. יום אחד עולה הילד הזה לנהג, שמח וזורח. מוישה, מה יש לך היום? היום, הפתעה. אני בן 9, היום יש לי יום הולדת. הנהג שמח. מה אתה רוצה, אני אתן לך, מה אתה רוצה? אומר לו הנהג, מה אתה רוצה? נשחק ב... פעם מסיימים כסף, אגורות, במטבעות. לא, תן לי משהו, מה אתה רוצה? מוישה, מה אתה רוצה, אני אתן לך. אומר, תשמע, הנהג היקר שלי. יש לי בקשה אליך שאני רוצה. מה? תעשה תאונה. מה? תעשה תאונה. למה תאונה? תתקע בזה מישהו. אמבולנסים, משטרה. אני רוצה לראות שידור חי. אומר לו, מוישה, תאונה לא עושה. תעשה, אמרת לי שכן, לא? תעשה לפקוד. הבטחת לי, מה שאני אבקש תקיים. תעשה תאונה אחת, מה יכול להיות? אומר לו, מוישה, מה אתה מבין? אדם אומר, בוא העולם, תן לי אותה. אותה שאני רוצה אותה. השם יודע, זה תאונה בשבילך. תאונה, אוהו, יש פעמים תאונה אפשר לשפץ, פעמים תאונה שזה יצא כבר מהמסלול. אני רוצה את העבודה הזאת, אני בוכה לו. אם הוא לא נותן לך את זה, אתה לא חושב שזה נקרא שפה תאונה בדרך שלא כדאי לך, הוא מציל אותך? אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא, מה זה אמונה? זה לראות בעיניים. להאמין בחוש זה אמונה. פעם סיפרו, אחד מגדולי ישראל, היה גדול אחר כך, קראו לו רבי יצחק מברדיצ'ב עליו שלום, היה מיס, נהיה אדמו"ר גדול, רבי יצחק המפורסם, הוא התחתן, היה לו חמי והיה עשיר מאוד, עשיר מאוד, קח חדר לימוד ותלמד, אחרי כמה זמן אומר לו, אני רוצה לנסוע לרבי שלי, מה? ללמוד תורה. תן לי לנסוע אליו לרבי שלי, ללמוד תורה. טוב, מה יעשה, רוצה? הוא הלך, הלך מחנוכה, חזר לפני פסח. חוזר אחד שמח. אמר לו, חמיב שהיה לא כך בעניינים, תגיד לי, מה למדת? הלכת לרבי שלך, כן, מה למדת שם? נוזעת מקום רחוק. למדתי שיש אלוקים. מה, זה למדת? שיש אלוקים בעולם, כן. חמיב נורא ככה, לא קיבל את זה. אתה לא עוזרת בית, יהודי אמר לו, עוזרת בואי, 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 תגידי. כן. תגידי, את מאמינה שיש בורא עולם? בוודאי אני מאמינה שיש אלוקים, בטח אני מאמינה, לא יהודייה? תסתכלי, היא גם מאמינה. אז מה אתה הלכת שם, מה הוסיף לך? אומר, היא מאמינה, אבל אני רואה אותו. למדתי לראות אותו, לא להאמין בו לבד. לראות בעיניים על כל צער ושעל. לא להאמין, לראות אותו. אדם רואה את הקדוש ברוך הוא, חי עולם אחר. אמרו, פעם הוא היה הולך לטבול באיזה מקווה. מקווה היה על איזה צלע הר, כולו קרח, כולו קרח. והוא הולך על המקווה, על הקרח הזה, ולא מחליק, לא מחליק, לא מחליק, הולך. פעם שתי צעירים ראו את הרף. איך הוא הולך בכזה צלע של הר, הכל מושלג, והוא לא מחליק. גם ננסה. הלכו כמה פסיעות, החליקו שתיהם ביחד. צעירים גיבורים, ואולי כזה כמוהם, לא יצאו להשיג מעמד. חיכו לו בצד, כשירד אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו צעירים. החלטנו על השלג, איך אתה הולך ולא מחליק? אמר להם, מי שתפוס למעלה, לא מחליק למטה. מי שקשור למעלה, קדוש ברוך הוא, שחובר לקדוש ברוך הוא למעלה, שמחובר למעלה, לא מחליק למטה. השאלה אם אתה מחליק, תחשוב אותו, איפה הנקודה שלך שהיא חסרה לך, איפה? אדם צריך להחדיר לעצמו, להסתכל על עצמו, נגיד השם הוא אלוקים, על ה... כשהוא קם בבוקר, תשמח שאתה קם, אתה בריא, אתה שלם, אתה יש לך טענה על משהו, אתה רואה בעיניים, אתה שומע באוזניים, הפרנסה, השם ייתן לך, על זה העיקר אתה חושב כל הפרנסה, תראה איך בורא עולם משאיר את העולם, שמש בשמיים יוקדת כל הזמן, בשבילנו אנחנו דואגים על פרנסה, דואגים מה יקרה, מה לא יקרה, תעצור, תעשה זמנים ללימוד תורה, זמנים למצוות,
תהיה מלך. יש מלאכה, יש עבודה. תמיד אמרנו, תמיד יש דבר הזה, יש מושג מלאכה ועבודה. מה ההבדל ביניהם? עבודה זה עבד. מלאכה אתה מלך. מלך עוצר. וזה להגיד, עד כאן תחום שבת, קח רכב. לימוזינה, דרך זה נקרא הכי יפה שיש. נוסע, אבל אין לו מעצורים. הוא יעשה תאונה אחר כך. אם אין לך מעצור לחיים, תעצור. מה תגיע לאן? לאן תגיע? יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך שבת קודש. שבת קודש, תפסיק, התנערי מעפר קומי, התנערי. תגיע לשבת, תתכונן לשבת, תהיה רגוע בשבת. קודש בצורה יפה, המשפחה, התפילות. פרנסה? אתה דואג לזה? קודש ברוך הוא זן ומפרנס מביצי קינים, מביצי קינים, קינה קטנה, הביצים שלה בקינה עד קרני רעמים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, זה בידיים שלנו, יראת שמיים. אתה צריך להבין דבר אחד, קשה לך נכון, הלוחות נשברו, עד רבה, נשברו בשלובתנו, שנעמול בתורה. לא קושי, הוא לא צריך לשבור. שבר זה גם או משבר או שבר זה אוכל. שבר במצרים, המשבר הזה יבנה אותך. תתרומם אחרת, תכניס לך מושגים אחרים. תתפלל לבורא עולם קבוע, תאמין בו, הוא בעל הבית, הוא הכל. אנחנו הרי מאמינים בו יתברך, באמונה שלמה. מה אתה? מי שמחובר לקדוש ברוך הוא, שהוא הכל, אז יש לו ספקות אחרות. חי מסתפק מה כן, מה לא. תחיה, קח תפילין מודרות. אדם זוכה בעולם הזה, כן מצוות, זה זכות. אני יכול ללמוד את האדום שלי בתורה, בעוד מצווה לעשות. זה תוכן לחיים, זה שירת החיים, תורה נקראת שירה. לכן כדי שנזכה אנחנו לקבל את התורה בשלמות, עומדים ניסיונות קשים. זה ניסיון בבית שלו, זה עם אשתו, זה עם הילדים, כל אחד בפינה שלו. אבל תסתכל לבורא העולם, תתחבר למעלה, לא תרים ידיים אף פעם, לא תרים ידיים. וזה היה רבותה, כל המבחן של עם ישראל. זה אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, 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 לחרד שחת עמך, לחרד. אבל צריך להחזיר בחזרה, אמרנו להחזיר את הרש של האחר לאחד, השם אחד ושמו אחד, יהי רצון. שנזכה לעשות רצונו כרצונו, עוד בלבב שלם, נזכה בקרוב לגאולה שלמה. כן יהי רצון ונאמר אמן. השבוע נפטר אחד מגדולי האדמו"רים. רבי יוחנן סופר, האדמו"ר מאיר, לא עליו השלום. ענק בתורה וביראת שמיים. הספרים שלו, החיבורים שלו.